בשדות הזמרה בטאלין פצחנו בשירה אדירה והתפעלנו מעבודותיו של אייזנשטיין בריגה הבירה. אסטוניה, לטביה וליטא, כיבושים ושליטים, ובתוכם שזורים חיים יהודים כה עשירים. מפו ולאה גולדברג, זמנוף ואחד העם חזרו אלינו כאילו שבו ונולדו מאי שם. הלכנו בעקבות דניאל עם תרמיל ומקל, בתי כנסת או כנסיות השבח לאל. בגבעת הצלבים לא יכולנו למספרים, ובשבילי היער פגשנו מכשפות ושדים. בפלנגה, אני אומר נכון, פלנגה? בפלנגה התפעלנו מאבן הענבר, ובממל התהלכנו בגן הפסלים הנהדר. בקובנה ניסינו לשווא ללמוד את שפת האספרנטו החדשנית, והתייחדנו עם זיכרון אחינו במצודה התשיעית. בווילנה, עיר בה פעל הגירה, התרגשנו לשמע סיפורה של ברא וברא. צעדנו ברחובות וסמטאות הגטו הנורא, ונחשפנו לדמויות ולסיפורי הגבורה. ועל כל אלה נודה לך, דניאל. תמשיך להורות ולספר על תולדות ישראל, שא ברכה לשנה חדשה, טובה ומוצלחת, מאיתנו בוגרי מחזור יולי-אוגוסט 2018. ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמו אמן. יש רבה מבורך לעולם עולמי יתברך. יש רבה מבורך לעולמי עולמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתעלה שמע דקודשה ברכו לעילא מכל ברכתה שראתה וחנתה והבמה ואמו אמן. יש רבה רבה ושניה ועל אלינו ועל כל ישראל ואמו אמן. אמן. זה נוסח חב"ד דרך אגב. לא, זה לא נוסח חב"ד. זה נוסח וזה מתקדם לפה. ורציתי שזה יהיה גם על הפה, אבל הוא נצרב. וזהו.